לפחות יותר נורמלי ממך, בן. תרקדי גם מה? תלמי, נו. רק עליך המצלמה קובע. תראה, גם אני רוצה להצטלם. צלמת אותה. לא רבות. צלמת אותה. תתרגי תלמיד שלנו ביחד. מה את עושה? אז תפרי לי במצלמה. תשמעו את זה. תני לי רגע. חכי. רגע. תני לי שנייה. תביאי עם עופרי הרשך. תלחצי על האדום. כדי להפריע. על האדום. תיזהרו! אל תצלמי את הקטע, זה לא דן האינטרנט. תשאירו משהו. תשאירו משהו. היום יום הולדת, היום יום. תברכו, הנה בוא נראה מי בא. בואי ראה. כל המפגרים. כולל בן. בן ילעוף. נכון, תביאי. רגע.